טיפול שאני מתחילה עכשיו, תכף עם לקוחה, טיפול מכשור שזאת איוניזציה דינמית, טיפול שאני מאוד אוהבת, את טיפולי גינו למי שמכירה אותי, אני אוהבת את החוכמה הזאת של המיקרוזרם. הטכנולוגיה הזו מעלה לי את רמת האנרגיה בתאי האור ובאור, ומאפשרת לו לקלוט את התכשירים בצורה הרבה יותר טובה. תמיד שמגיעה אליי מישהי לטיפול פנים, אני שואלת אותה, את עצמי יותר נכון, האם יש לאור את היכולת לעבור את השינוי בדיוק כמו שהיא רוצה. אז זה הטיפול האהוב עליי, עם מכשור, עם שתי ידיות של מינוס ופלוס, ואנחנו מעלות את רמת האנרגיה בתאי האור. זה מאפשר לאור ניקוי רעלים יותר טוב, זה מאפשר לאור קליטה וספיגה של חומרים גם בקליניקה וגם בבית. אז זה אחד הטיפולים המדהימים להחזיר לאור שלך את האנרגיה.